אוקיי, אז אבא של צח, שהוא מתכנן יכטות ובונה טרקטורוני אוויר למקצוע, הסכים לעזור לנו לבנות את השלדה של הצדפה. גילינו שהכבל של ה-6 מילימטר שקניתי בהתחלה הוא לא טוב, אנחנו היינו צריכים מוטות ברזל 6 מילימטר, מוטות ברזל כאלה, אוקיי? אז תיקנו את הטעות, ובילינו את כל היום בריתוחים, כמו שאתם עוד שנייה תראו, ואני מת להראות לכם מה התוצאה. אוקיי, אז מצאתי לגמרי ברחוב קרש, כמו שאתם רואים. יש גלגלים, יש מריצה, והקרש הזה בעצם הולך להיות הקרש שיסיע אותי. ועכשיו אנחנו נבדוק אם הגלגלים באמת נוסעים. אז בואו נבדוק. אז אנחנו צריכים לעשות ככה, נגיד זה האורך של זה 1.80 מטר וזה 1.80 מטר ואנחנו כבר מתחילים לקופץ, קודם כל 1.80 מטר, 1, 2, 3, 4, 5 זה מטר 20, 40, 60, 80 עד אלה, אוקיי? זה 1.80 מטר ואני מרים אותו, מקופץ הנה עכשיו אנחנו צריכים 1 לחבר פה את השניים לרתך חתיכה, הנה אפילו החתיכה הזאת ככה מרגיזים שכנים, אל תנסו את זה בבית הנה, פתאום יש זווית לקונכייה בוא, תחזיק לי את זה כאן מחזיק פעם אחרונה יכול להיות שיש לי ראייה יש לנו צדפה טלאם יש לנו שלדת צדפה אמיתית, אוריגינל היא כל כך יפה שאני שוקל אולי לעשות, לוותר על כל, על כל העגלה הזאת, לקחת רק את הגלגלים ולבנות עוד אחת מתחתיה שתתמוך בה טוב, שינוי בתוכניות כמו שאמרתי, לא אהבתי את הרעיון של עגלת עץ ואז חשבתי קצת וכשעברתי לי במורד הרחוב ראיתי משהו זרוק ויפה שאני הולך להשתמש בו וואלה איזה גאוני ברזל, אפשר לרתך את זה אפשר לתך לזה מה שרוצים ויש לזה גלגלים אז יאללה, בוא נעשה את זה אם נחתוך אותו ככה כן, נשאיר את המוטות בדיוק אוקיי, ניסרנו את העגלה ככה זה יראה הבחורה שלי תרקוד כאן ברקע תזכרו שהיא נמוכה ממני בערך בראש או חצי אפילו בסדר, אוקיי, אתה יודע מה? נראה לי זה גובה מצוין אתה ממש, ממש מקצוען תגיד לי מתי לא, לא, אני אתה, אתה לא עושה לי וכאן נגמר רגע תפילה שלי אתה לא עושה כלום, סיפור חיי אוקיי, יפה, יש לנו צדפה שמתנסית לגובה 1.20 מטר, 2.20 מטר בערך זה מאוד מרשים על הבמה טוב, אז פורים עכשיו, סיימנו רשמית עם ההכנה של הצדפה, השלד והנה התוצאה הסופית רק חסר דרקווין שעמדו על זה ועשו שלום לכולם פורים שמח כולם